ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, קוראים לי בר עדדי, ואני מאמנת אנשים להתמודדות עם חרדה ודיכאון. אם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ שלי, לחצו עכשיו על הכפתור, יירשם כמנוי. והיום אני רוצה לדבר על איך לצאת ממצב של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אז כבר דיברתי בעבר על תחושה של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. תיכנסו לערוץ שלי ותוכלו למצוא סרטון הסבר שלי על התופעה הזו. אני רק אזכיר בקצרה מה זו התופעה הזו. דה זה אומר ניתוק, דה-פרסונליזציה זה ניתוק מעצמי, כלומר שאני לא מרגישה שאני מי שאני בר עדדי, ודה-ריאליזציה זה ניתוק מהמציאות, שאני לא מרגישה שזו המציאות, שאני מרגישה שזה לא אמיתי, כמו בחלום. יכולים להתווסף לזה עוד כל מיני תסמינים, כמו מחשבות טורדניות, ראייה מוזרה, חוסר רגש, חוסר משמעות, ועוד כל מיני תסמינים. אצל כל אחד זה מתבטא אחרת, כמו בכל דבר. הבעיה היא שהרבה אנשים נוטים לחשוב שניתוק זו הפרעה בפני עצמה, ומחפשים טיפול בניתוק עצמו. אבל הניתוק לא יבוא סתם ככה, תמיד תהיה הקדמה של משהו אחר, שהוא מה שגרם לניתוק. ולכן צריך להתרכז במה שגרם לניתוק ולא בניתוק עצמו. כמו לדוגמה, כשיש לכם חום ואתם מרגישים צמרמורות. אז לא צריך לטפל בצמרמורות, אלא צריך לטפל בחום. אז בניתוק צריך לבדוק מה קרה לפני. כי מה שקרה לפני גרם ללחץ, לפחד, לעומס של המחשבות, שכל הדברים האלה מעמיסים על המוח וגורמים לניתוק. הרבה פעמים אנשים בניתוק ירצו להיות לבד, או יהיו חסרי סבלנות, או לא יהיו מרוכזים, בגלל שהמוח עסוק בלחשוב. בדרך כלל זה יהיה מחשבות על הניתוק, מחשבות על המציאות, על החיים, על משמעות, וכל מיני דברים שקשורים בניתוק. וזה גם מה שיכול לגרום לחורים בזיכרון. כי הרבה פעמים אנחנו נפעל על טייס אוטומטי, ואנחנו לא נזכור אם עשינו דברים מסוימים. כי לא היינו מרוכזים בדברים האלה. המוח שלנו היה במקום אחר. וזה מוביל אותי לתשובה איך לצאת ממצב של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אז קודם כל, להפסיק לחשוב על הניתוק ולהפסיק לנתח את עצמכם ומה אתם מרגישים. זה מוסיף ללופ של המחשבות ויוצר עוד עומס. כשאתם חושבים על הניתוק, אתם מייצרים עוד פחד ולחץ, ואלו התחושות שהמוח מנסה לחסום בעזרת הניתוק. כך שככל שתמשיכו לחשוב על הניתוק, הוא רק יתגבר. דבר שני, להפסיק לקרוא על התופעה הזו. להפסיק לקרוא פוסטים של אנשים שמתמודדים עם זה, ולהפסיק לחפש על זה מידע אצל דוקטור גוגל. אתם קוראים על תסמינים נוספים, ואז מתחילים לאמץ אותם באופן פסיכולוגי, ועושים לעצמכם יותר רע. חוץ מזה, הרבה פעמים אנשים קוראים פוסטים בפייסבוק של אנשים שמתמודדים עם דה-ריאליזציה, או דה-פרסונליזציה, ומרגישים חוסר תקווה בגלל זה. אתם חייבים להבין שלכל אחד סיפור שונה, ולכל אחד זה התחיל בגלל משהו אחר, ואתם לא יודעים את הסיפור של כל אחד, ואתם לא יכולים להשוות את עצמכם אליהם מבלי לדעת את כל הפרטים. אם אנחנו חוזרים לדוגמה של הצמרמורת והחום, אז אחד יחווה את זה בגלל שפעת, והשני יחווה את זה בגלל וירוס. כל אחד חווה את זה מסיבה אחרת, ויעבור בהתאם לכך טיפול שונה. חוץ מזה שמי שלא הולך ומטפל בזה כמו שצריך, אצל מישהו שמתאים לו ספציפית, אז יש יותר סיכוי שהוא יישאר במצב הזה לאורך זמן. אז את כל המידע הזה אני אומרת לכם ממה שאני למדתי על בשרי. אני הייתי בחוויה של הניתוק 3 חודשים, אני יודעת מה זה דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ואחרי שחוויתי את זה, למדתי וחקרתי על זה כדי להבין ממה התופעה הזו נגרמת, כדי שאני אוכל לעזור לעוד אנשים, כי אני יודעת איך זה מרגיש, ואני יודעת איך זה מרגיש כשאף אחד לא מבין מה אתה חווה, ואני מכירה את הפחד הזה שאולי אתה משתגע. אז מיקדתי את עצמי לחקור עוד על התופעה הזו של הניתוק. ואני מציעה כן ללכת למישהו שילווה אתכם בתהליך ההתמודדות, כי זה מאוד קשה לעשות את זה לבד. המוח תקוע במחשבות שליליות, בפחדים, בלחצים, בגלל שהוא התרגל לזה, וזה הפך להיות המקום הנוח שלו, וצריך מישהו חיצוני שיכול לשמש לכם כאור בתהליך הזה,
מישהו שיוכל ללוות ולהנחות אתכם בדרך לצאת מזה. וחשוב שתבחרו מישהו שנכון ומתאים לכם. העליתי בערוץ שלי כבר סרטון שאני מסבירה איך למצוא מטפל שטוב לכם, אז תיכנסו לערוץ ותראו. ומאז שחוויתי את זה, אני יצאתי מהניתוק לגמרי. אני לא מצליחה אפילו לשחזר את התחושה הזו. אני זוכרת אותה מאיך שתיארתי אותה לחברים, אבל אני לא מרגישה אותה. ויש לי גם מאומנים שהצליחו לצאת מהתחושה הזו, וחיים היום את החיים שלהם עם תחושה של שמחה, סיפוק ואושר. אחרי שאתה עובר דבר כזה ומצליח לצאת ממנו, אתה לא יכול שלא להעריך את החיים וכל דבר הכי קטן. אז בפעם הבאה שאתם שומעים על מישהו שלא מצליח לצאת מהמצב הזה, תזכירו לעצמכם שאתם לא יודעים את כל הפרטים של הסיפור, ולכן אתם לא יכולים להשוות ביניכם. כל מקרה לגופו. ותזכרו שיש אנשים שחוו את זה ויצאו מזה. אז תשוו את עצמכם אליהם, ומקדו את המחשבות שלכם שם, כי שם אתם רוצים להיות. אני מקווה שהסרטון הזה נותן לכם קצת תקווה ויותר הבנה לגבי התופעה הזו של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אני מזמינה אתכם ללחוץ להירשם כמנוי לערוץ שלי, שאני מעלה עליו תכנים, מידע וטיפים כל שבוע בנושא חרדה ודיכאון. ואם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, וניפגש בסרטון הבא. ביי!